דלת, דלת. סבא אמר, וזה אר דלת, פשוט כפול בשמור, וזה דלת.
זה ארבע. או זה ארבע? כן, ויוד זה עשרה. או! זה, זה הרי דעת. אתה יודע לה? זה בחינת השיר שהיא תלו עשית ושיר פוסק רובו ועם עשור המיגונה. נגמר. שדלת עם יוד. אז הוא אומר... הלחמן יעדי. הולך מה אני אמר? די אכלו עבדנה, די זדה לבימיות. הלחם עוני שאכלו בני ישראל למצרים, זה העשרה מן הנגינה עם שיר פשוט כפון. עוד די, דה עניות. מה זה לחם עוני שהם אכלו למצרים? זה השיר פשוט כפון, יש משהו, זה הוציא אותם למצרים, הלחם עוני הזה. זה השיר שהתגלה לעתיד, האור של השער הכי גבוה, זה מה שהוציא אותם ישראל למצרים גם פעם ראשונה. זה היה בעלמה, לא ידעו מה זה. עכשיו, בפתק הזה מתגלה השיר הזה. עד עכשיו זה לא היה, זה היה לי... למה זה נקרא לחם עוני? לחם עוני, כי הוא היה עני מחמד, הוא לא עשיר, הוא החמד, זה לחם עשיר מחמד, זאת אומרת, יש בו עשירות, טעם, זה עוני, זה לחם שאכלו עוד יותר מהירות, התארזו לצאת מצרים. אה, פעם זה גאולה איתית גם. הוא לא... אז זה הפתאומי, פעם גאולה מתמשכת. זה, היי, אני יודע, איזה זמן להתיישר, חצי שבאתי. פחות גלוי. אבא, חייפה. כן. ואתה גר בירושלים? כן. בגלל ישיבה? כן. הוא נכנס אליי, אז אמרת לי הרב נחמן. הוא נכנס אליי. יו. אז הוא רצה לדעת הרב נחמן. כן. אז... הוא שמע לי הרב נחמן. קצת, קצת. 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 אחרי כן אמרת לי שאתה, יו. אני אשואל קדונה, אז אמרתי לו, יאללה, זו קנגודור, או יגוביה, אבל זו קנגודור, או יגוביה, הוא היה ממוצע, הוא אכל לחם, הוא לא אכל, הוא אכל לחם, עם תה. לחם עשתה. הוא אכל תה עם לחם. בלי סוכר. איך שאתה... הוא היה תמיד בריא. לא היה, הוא לא ידע מהם רופאים, אם צריך רופאים, אם יש רופאים. לא שייך לו. הוא בריא טוב, מתאמן. הרופאים באים אליו. הוא יהיה רוקד, הוא יהיה רקדן, אבחת ענת, הוא יהיה רקדן. כן. מלחם, בתה, אי אפשר להיות שווה. ראיתי את המדהימות. אמר, מה רוצה, אי אפשר להיות מה? שמן. שמן. אבל גם כן עובד, עובד, עובד. אל תשאל, אל תשאל שאלה. אני ראיתי בן אדם מן השמיים, אני אוהב לבדה. הוא חייב אוהב לזה עם עיניים, עם היעיר, אבל הוא חייב אוהב לזה, והנשמה שלו הוא חייב אוהב לבדה. הלב שלו, ביעיר, יעקב הדעת, או בשמיים. יש לך... ראית את הספר בקוצי צינות? סבא. סבא. יש פה איזו אישה שהיא באה ממיוחד, היא הייתה כאן בשכונה, היא גרה ברוב היהודי כבר כמה ימים, הוא רוצה לבוא, וכל פעם היא מתקשרת, ואני אומר לה אולי ביום אחר, אולי ביום אחר. אני דוחה אותה, והיא באה במיוחד, היא אמרה, אני חייבת לראות את סבא היום, עכשיו. אז אמרתי לה, עכשיו, עכשיו, בסדר, אני לא יכול להגיד ללא כבר. כל פעם אני אומר לה... תגיד, תגיד לה, העניין שלי. העניין שלי, אני לא כלום. רק העיקר הוא תפילה, להתפלל לכל אחד, יש לנסבוך כל יום, כל מה שחסר לו, כל מה שצריך, להקיס רחמת. ומי יש לנסבוך, שנזכה ליל שמיים ולשמור על תורה מהמצוות, ואם חדשו למה יפה,
אז יש רבי נרב נחמן שהוא לא ייתן לי פה, לא ייתן לנו לי פה. אז הייתי על הרבי נרב נחמן, אני לא אכלו. והאיש לבוא צפת ולקיים מה שהוא לא ייתן איתנו. ולהאמן, ולהאמן לו. מה שהוא אומר זה הרוחם, זה בין השמיים, זה כל קיוטנו ותקוותנו. והוא, אשר זבורך, הביא אותו לעולם עכשיו, בחודש הזה, שיהפוך, שיקרא את כל הולים, אשר זבורך מול התורה ולבונה, ולאמת. כן. זה העיקר, העיקר. להאמין בהשם, ולהתפלל להשם, להאמן שהשם יזבוך ברא אותנו, והוא רוצה שאנחנו נאמין בו, ונאמין בתורה ובמצוות, ונהיה בנים בהשם יזבוך. זהו התכלית, זהו החיים. ולא את זה אין חיים כאן. ולא את זה, ולא את פרעה, ולא את זה. זה חיים, חיים של מין בהמה. יש בהמות, שאולים עולם הרגעים. יש בהמות, שאולים על שני רגעים. הוא היה מסוירים בהמות על שני רגעים. ומדברים גם כן. The main thing is the knowledge how to live, how to, learn that, how to be a human being with Torah. Otherwise, it's all lost. All this. Totally. See, the world is full of that. The sheep, animals. לדבר בפה, ולאמן שישם יזבורך, שומעיה, חום, תפילה, תפילה, רצון טוב שיש לנו, אשר יזבורך ידע יעקב, ויוזר לנו, ורוצה לעזור לנו. רק העיקר מה שאנחנו חוקים, מן האמונה, ומן האמת. אנחנו עם יהודי, אנחנו קיבלנו התורה, ואנחנו עם התורה, עם הזאת, כן? ואנחנו כל חיותינו התורה והמצוות, זה כל החיות. לא אחד. You understand the Hebrew? I missed some of them. Oh. He said the main thing you can pray to God in your own language. And believe that God will listen to you. He says we're the people of God. What does a person do to pray and to learn? The main thing, they believe everything comes from the earth. We believe everything comes from above. And מחפש דרכים איך נזכה לחיות חיים של תורה ואמונה, חיים של צמחה, חיים של עיקרי. אבל בגלל זה אנחנו צריכים להתגעגע על זה, להתפלל לשם הזה, שנזכה לחקיית של רוח, שנזכה להאמין לשם ולעשות מצוות. ולישבו, המטורה והמצווה, זה ככה, זהו. We gotta pray to God that he'll encourage us to believe in him. That he should give us, you know, Abraham, Sarah, Karen,
בגלל לא עושה את ההקש, אתה ראה את זה. נתתי לתמיכתם, יום. יום, זאת, זאת, זאת. The main thing is to be joyful. The main thing is not to not damn anybody and to be proud that we were the ones that were given. And so search for knowledge. And the main thing is the heart. אז כאילו להכיר אותך ולעבוד אותך ואין איזה אמונה. זהו יחד. חיים של אמונה, ביטחון, חיים של שמחה. זה איך יכול להיות שמחה? אם לא זה, עוד מחר מתים. מחר, מחתיים, מתים. עוד איזה שמחה. אני כל הטענות ולגע. מה מתים, אה? מחר, מחרתיים מתים, אז אם לא זה, אז מה שמחה? פרסון די, אלה, שבואי איך אתה וורי עם מי. שנה, שנתיים, אבל לא יודע. It's made that we have to search for faith. Just like people search for gold, for silver, for all that. Search for Muna. For Muna, yeah. And they have to pray to God. They should give a... Which is not about Yira Tika, Ulai Eshach HaYizad Yira. Yira Tika. He wants the one. The next to the Kotel. So we're looking and searching for months and months and months. Before this deal... What is that before? Kenna, you're the Benita. He's the Yira Tika. Oh, you're a dear Rabbi Ratika? We're searching for something good for you. Rent. Rent. A nice place, rent. Just like we're renting here, we want to rent something, but, you know, something that we can, you know, not something like a little, you know, something good. Oh, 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 זה דבר של... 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 ז
They go in west. Why the women don't come? But the women came here, but they didn't come. Yeah, but they... The rest of them stay there. There were 200 people. It was the first time they saw Jews appeared with this. I had the women there, I speak Russian a little bit. So the women wanted to be like this, you know, all the women, like they wanted to be with touching. One of them was anti-Semitic. He said, they call me a manufacturer. But they were here. Yes, sir. Ken. Ulai tzikichin lehadish od pam, an erev, a payim, amich nabdi od nachman. כן. בסדר, אני מתקשר ל... כדי שיהיה לנו להיחלק לכל אחד, לכל אחד. זה צריך כל אחד. איפה יהיה בפסח? איפה הוא יהיה בפסח? יש כל מיני תכליות. אם יש לי לבר, אז נעשה פסח בבית שלי. הוא הרב שלנו. והוא יהיה, נשאר את זה. הרב שלנו ושל כל ישראל. אני יודע מה לעשות. ראש בני ישראל, ראשי תיבות, רבי. ראשי תיבות רבי, זה סבתאי הוא זאת. ראש בני ישראל, ברבי שדה. הוא מאיר בנו אמונה הזו של חיים כזה, והמינה כזאת של הולם נוריד המדען. איך הוא מדבר על משים באהבה, כמה הם סוגות, כמה צריך להיות תורף. I wanted to ask him, though, why is it so שלא עזבתי כל העולם ונדבקתי והתקשרתי עצמי לרבי שלמה קדמון. זה לא העולם. He said, once he found the truth, he found one person in the world that knows the truth, he dropped up the whole world, and he said, this is the MS for me, that's it. That's what I've got in the world. And from him I have to take everything I can. He had a whole world before. He was a Kalin Chassid. He had a whole world of Tzaddikim and Chassidim. 70 years ago, once he found his teacher, God rest of, and he said, "This is the truthful press." You know, that's it. He locked up on him. He locked up on him, and that's it. And then he received the truth, but he can't. Yes, you know, tough politics. You can't be right. You know, I love everybody. That's it. And you can't receive from everyone the truth. Some have the best lovers, they all have stuff. Yeah, but you have to find one that has that, according to what you search. When you say they could have killed us, then you really search and pray a lot. גם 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 ג
זה הצדק, צדק זה התחלת הגאולה. מה מחס? זה לא ידענו מזה. זה הסוד בכלי דבר, בלב זויה ובלב זויה. רק בפתק, הבן פולש גילה, זה הדעת הפתק. מה מחס? נחמה. אין נקודות. זה פלא, פלא גדול. אי אפשר להבין את זה. איך הוא נכנס לפתק לספר. ואיך אני פותחתי את הספר, והוא היה שם איפה שפותחתי. זה דבר פלא. כזה שאי אפשר, שיוצא מכל הפלאות. זה לא רק פלא שהוא היה, הפתק הוא נמצא. הוא לא נמצא. מה אנחנו יכולים כל העולם להשאיר ולמה ולהגיד? מה אמר? אויה באמריקה, אויה כושית, כושית, שהוא היה חברה באום, באום. כי אם... אז היא רצה לראות את הבן שלה. הבן שלה, הוא רצה מגורשת, כי הבן שלה, היא רוצה לראות אותו. והוא היה אפשר, לא היה אפשרות. אז אמרו לה, שתגיד נענך. אז היא אמרה, היא היה בעיתון באמריקה. היא אמרה, נענך. והוא בא, מחר, מחרתיים, הוא בא. אבל שסבא יגלה לנו את הסוד של זה. אנחנו לא מבינים את הסוד. מבין, אפשר להבין שהבן הקודש מגלה שיש בזוהר, בקדמרון, שיש שיר שהוא יחזיר כל עולם לשם מזבוח לתורה, לשיר הזה. עוד מגלה רבני שהוא זה השיר. נענך. נחמן נחמן, זה פשיר, השיר הזה הוא פשוט כפול משורש מרבע. נע, זה פשוט. נח, כפול. נחמן, משולש. נחמן מרבע. וגם יש בו 10 אותיות. נע, נח, נחמן, נחמן. זה 10 אותיות, זה כנגדצור מין מגין שהוא גילה, שזה מסוגל. לתקן פגם הברית, התיקון הכלי, עשר מין נגין. זה התחלת את הגאולה הפתק. התחלת את הגאולה ממש. כן, כן. כן. רואים עכשיו שזה הרבה פעולות. הוא נעשה מפורסם בכל רואים, מכבד בן הגויים. אנחנו מבואות כל רואים. גם מה שהוא אמר לפני 200 שנה, האיש לי תוקעת עד בית המשיח, והוא מגלה בפתק. מה שאמרתי, יא. אני רעדת אמרתי. שהאיש לי תוקעת עד בית המשיח, זה אמרתי עליך. גדול בפתק. עליך. הוא
גם הוא מגרש שהוא זה השיר. השיר הזה פשוט כפול משולש מרבה, זה אני בעצמי. נחמן, נאומן. איזה נחמן? נאומן. הוא זה השיר. פשוט כפול משולש מרבה. וזה חתיכת נייר. מה זה? מאיפה בא? יש כמה אנשים ששויאלים, הוא ירד מן השומיים. הפתק, איזה גבן הוא ירד החוץ שהוא... איזה גבן. יש לכל הגבנים. זה פלק הזה שלא רואה מעולם, דבר כזה. הוא לא... הוא כבר נפטר מדי למעשה. הוא מדבר איתי, תמיד היא היה גר. כרגיל לבעלי מה נכתב. עליך אמרתי, נניתי לו את דבודתך, ועליך אמרתי, נו, חזק ואמרת דבודתך. מי אומר זה? נער. זה הניגון של פשוט כפול משורש מרבה. בשר האותיות של השם נענך, נענך נחמן נחמן, זה עשר האותיות, זה האותיות כנגד עשר מין נגין שגילה בשביל תיקון הברית. תיקון הכללי. עשר מין נגין, עשר מזמרות אלם. סימנים יותר מזה? וסימן? יום גום. ידיים בתמוז, יום גום. איזה ידיים בתמוז, יום גום? עד. אני יודע. ככה כתוב. בתו שינוי כבר לא הצטרפו יותר סימנים. ידיים בתמוז לא ידע שם, לא ידע... רק אני לבדי ידעתי מזה. והוא היה לי צער גדול, אני אוכלתי למות, נגוד לצער. אז הוא בא אליי, תמיד יאיוקה. אתה רואה שאתה תמות? לא, אתה תמיד יאיוקה. אני אמרתי, מנפל גימן, שיבר גימן, אתה צריך יאומל. נגיד לך. חזק ואמרת לבדתך. המכשלה הזאת תחת ידיך. דווקא על ידי שלא התעניתי. המכשלה זה מכשול גדול. על ידי נעשה פתק. אני לזה לא היה פתק. ושימה אני ידיים בתמס, גם הוא שאינך בתמס. אל תחשוב שזה סתם נייר. סימן, הוא נתן לי סימן ידיים בתמס. הם חשבו כולם שאני יצאתי מידי מן הדת, נעשיתי משוגע, ויאמרו
כך הוא, כל סילי ברות, סוף כל סוף נעשה משוגע. מה זה? פתאום נעשה משוגע. נעשה, אוהב בעצבות, יקח אוהב בשמחה כזה, מה זה? זה לא דבר רגיל. הוא משוגע כזה, שאין לו רפואה, אז הם באו העירה, בני הישיבה, וכל אחד סיפרו בבית הכנסת שלו, אברסלבי, נעשה משוגע. איך אתה יודע? הוא היה בעצות כזה, שהוא היה פחד להסתכל עליו. ואחר כך פתאום נעשה בשמחה כזה. נרק את כל הלילה, הוא אומר רק כן. מה זה? זה לא נורמלי. אז קיבלתי שם משוגע. ורמדנו מסלמם. אני הייתי השכן שלו. אז הוא אהב אותי מאוד, אף אותי שהוא היה מתנגד. הוא אהב אותי מאוד. הוא שמע על זה שאני נשאתי משוגע. אז הוא דורג מאוד. אסון כזה, נעשה משוגע. אז הוא אמר, הוא ילך לראות מה הימים, מה זה ימני. אז הוא בא, דיבר איתי, הוא היה מפחד שאולי אני אקל את זה, שהוא משוגע, יכול לעשות את זה. אז הוא בא, והיא מדבר איתי, וישרה לו איתי שאלה, יש לי שאלה. כולם אומרים שאתה נעשית משוגע, ואני הולך לצער גדול. אני רואה שאתה לא משוגע, מה זה הוי העצבות והשמחה, מה זה? אני סיפרתי לו, אמר זה שאתה שוב איתו בצד. יראיתי לו את הפתק. הוא היום מתנהגת כזה, שהוא היה פחד, אני לא רוצה לדבר מה שהוא דיבר. אז ביטל לה את התנגדות. אם כן, יסובר, יש לו פתק, יש לו מחדם מרמחמן, אני מבטל את כל ההתנגדות. הוא ביטל כל ההתנגדות. כן. הוא נעשה אדמו"ר, בירושלים. אחר כך. כן. אחרי זה. אז אמר, אני כבר... אתם רוצים, לא רוצים מה שאתם רוצים, תעשו מה שאתם רוצים. אני לא ביטלתי את התנגדות הגבוהות. מה יש? הוא קיבל מכתב מנחמן. אז אמרו כולם, כן, ממכתב דעשו מסמח כל כך, אנחנו נעשה הרבה מכתבים. אז מצאתי בכל הספורים שלי בכתבים, כן, כן, הם ראו שאין שמחה ואין עזור. נו, ערב חג, תצליח להגיע הביתה. סבא, נו, יש שאלה אחת, תשאל שאלה אחת. תשאל את הבאתו. לא, כתוב, בפתק, להגיד לך. למה רק אותו לומר לך? להגיע לך. להגיע לך. להגיד לך. לא, להגיע לך. כן. כן, למה כתוב להגיד לך? מה זה להגיד? מה זה להגיד? אנחנו יודעים, מדברים כבר להגיד. להגיד זה משמעות של פנים על פנים. יודעים, אנחנו מדברים, אני אגיד לך. כאילו
כאילו גם לא דיבר לה. כאילו הוא חוזר. דיבר לה וזה פה, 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 לא כמו משה רבנו, כן? לימצא, כן, הקדוש ברוך הוא, גם הפתק, הקדוש ברוך הוא. פנים אל פנים ידבר. אנחנו לא תלמידים טובים, צריכים לשאול. מה להגיד? מה להגיד? שני דברים. נהניתי מאוד מעבודתך, בידיך אמרתי, זה שני דברים. אז חזק זה מה, בעבודתך. אחר כך הוא, אתה יודע מי שם הזה? נא, נח, נח. זה סימן. שלא יהיה לך את הדבר הזה במזל. איזה עם תומס. אתה יודע מה שאיבא יצא עם איזה עם תומס? יאמרו שלא יש, שאין חום תנה. סינה שרק אני ידעתי. אז זה סימן מה שקרה אותו היום, או זה סימן על העתיד? סימן על מה שקרה באותו היום, או זה סימן לעתיד? מה שכתוב, אני... אני לא יודע להגיד פה אישים. רבינו הקדוש אמר, המעשיות, משיח יגיד פירוש על המעשיות. וגם זה, גם כן, פלא כזה. משיח יגיד, הוא יגל שרבין הקודש הוא השיר הזה, שהוא ירדיע כל רואי לו מה שמדבורך. סבא, זה כתוב בכוח ואור, הוא אומר, כי הוא אשר נאמר עליו. מה שהיה הוא שיהיה, משה, ומשיח זה משה, אשר זכה לאכול ולהתאחד, כן, בכיסא הנורא, אשר תשיר את שיר נעימות השגת אלוקותו, על 72 נימין, שם של עין ו... פשוט, כפול... פשוט, כפול, שלוש רבוע. זה חסד. כן, זה חסד, שהוא... חסד. חסד עין ו... שהוא שם הוויה באחוריים, יהוד, שולה 72, לענג לנצח את כל אשר יזכו לזה. לענג לנצח, לענג לנצח, לענג לנצח את כל אשר יזכו לזה, ולכן, זה רציתי להגיד, ולכן מספר שמו הקדוש נחמן, נחמן, כמספר מילוי הוויה באחוריים, כזה. יוד, יודי, יודי וו, יוד, יוד קי וו קי. יוד קי וו קי. נו. עם ארבעה כוללים. עם ארבעה כוללים. יו. וזה גם מה שהיה הוא שיהיה עם ארבע תיבות, זה מספר שמו במילואו. נון חת מם נון עם הכולל. מישהו אמר, סבא. כן. כן, כן. זה אבו בהם לחמן אמר את זה. רבי אברהם נחמן. אמרו בהם נחמן אמר את זה. כן. הוא אמר את זה על הפתק. זה נחמן, זה יוד, יוד קה, יוד קה וב, יוד קה וב קה. אחד אמר לי שפסח זה גימטריה נחמן. כן. כן, אז בפסח זה... פסח זה פסח, זה תפילה. כן. פה, זה תפילה, זה דיבור. להביא אברהם נחמן דיבור. וזה אמר לי חזקיהו אתמול שהוא ראה, שכתוב בזוהר, שהולכים לקראת עומר התנופה, תנופה, תנופה. תנופה. תנופה זה תנופה. תנופה. תנופה, תנופה. כן. תנופה להתפלל, שנוכל לבקר. זה תפילה, תפילה. יו. בתיקוני זוהר כתוב קודשא וריחו מגלה ופתקה וחודמה. בתיקוני זוהר כבית, כתוב קוצה וריחו מנגלה ופיתקה ובחותמה. בחותמה? כך כתוב. חותם. חותם? כן. אז אמרתי לסבא לפני כמה זמן, שחותם, אמרנו, דיברנו מזה, שהאותיות המרכזיות של נחמן זה חת מם, כן? והאות המרכזית של נתן זה תף. חותם. חותם. חותם בתוך חותם. גם השם של רבינו
בתחילת נון ובסוף נון. נחמן. וגם רבי נתן. בתחילת נון ובסוף נון. נון זה אינון שמו. אינון שמו. אינון שמו. נון. נון. יום. משיח. זה משיח, אינון שמו. שר החמישים. שר החמישים. שר החמישים. נענך. וזה הולכים לקראת שבוע. זה כל הפתק, שר החמישים. כן, כן. אז זהו. חמישים שערי קדושה. זה הספירה, זה הספירה שאנחנו הולכים לקראת שבועס. אז כתוב שממתת, גם אם אנחנו עושים תשובה. וביום השער החמישים כביכול הקדוש ברוך הוא. יעשה תשובה. אומר גם רבנו אברהם אמר נחמן שנחמן זה מוח נון. מוח נון. נון זה שני נונון. אז נחמן. נון. אי אפשר להגיד רק שני נונון. נון. נחמן זה נון. נחמן זה נון. בהתחלה זה שבור, ובסוף זה ישר. בהתחלה הנון שבורה. בהתחלה הנון שבורה, ובסוף זה שלמה. בסוף הנון ישרה. הולכים אל נון ישרה. שבא, תעשי לנו את ה... חמישים יום. חמישים יום. חמישים. חמישים זה... נה, מה? נתן...